הקיץ ארוך, היה חורף לא קל. הרבה זמן לא היינו פה, אבל הנה חזרנו, נורא התגעגעתי, אני חייב להגיד. ואני רוצה לדבר על כיף ומצופים. יש לנו פה גלשן שנקרא Jughead. התשובה של קורדל לים מאוד מאוד קטן. מה זה מאוד מאוד קטן? גלים עד חצי, אולי 60. רוב התנאים שאנחנו גולשים בהם, בעיקר בקיץ, אבל גם בחורף יש לנו הרבה תנאים כאלה. הגלשן הזה בהגדרה המקצועית שלו נקרא סופרפיש, מה שפעם היה פיש עם 5-6 או 5-7, אז היום הגלשן הזה מגיע בצורה של 5-3, 20, 3-4, 2-3 מיניות, נגמר בסביבות ה-30 ליטר. אנחנו רוצים לגלוש על משהו שמציף אותנו, שיהיה לנו כיף, לתפוס את הגלים, לשייט ולטוס בחלקים השטוחים והמתים של הגל. הגלשן הזה מקנה לנו את היכולות האלה מכמה סיבות. הוא רחב לכל האורך שלו, יש לו רוחב אדיר באזור החרטום, רוחב אדיר באזור הטייל, אבל עדיין סיומת שאפשר יהיה להסתובב עם הגלשן הזה. מה שחשוב ומקנה לגלשן הזה יכולות ורטיקליות וקצת יותר רדיקליות מגלשנים אחרים בקטגוריה הזו, הוא העובדה שיש לגלשן הזה רוקר קטן וקיקטייל קטן. שימו לב, אתם רואים פה יש איזו בעיטה קטנה באזור החרטום, ועוד איזו מכה קטנה באזור הטייל כדי להכניס את המים כמה שיותר בקלות ולהוציא אותם מאזור הטייל. מה זה בעצם מקנה לנו? יכולת לבוא מהבטם אל הקיר, כשהגל יחסית קטן. זה סינגל קונקב עדין, אבל הוא מתחיל כבר באזור החזה, ואנחנו מתחילים את המהירות ואת ההזרמה של המים כבר מהחתירה, נעמדים עוד לפני שהגל נשבר בגלל יכולת הציפה האדירה של הגלשן. נכנסים לגל מהר ונותנים את הפאמפ הראשון בשביל לייצר את הגל עוד לפני שהגל מבין שהוא גל. גלשנים כאלה הם ממש ממש כיפים, הם בעצם נותנים לנו את התחושה הזאת של הסטוק בים וכיף. אפשר לתמרן ברמה מאוד גבוהה עם הגלשן הזה, ארים, רוורסים, אובדליפים ורטיקליים. וכמובן, מי שלא רוצה את הרמה הזאת של הטירוף במים, יכול גם להתייחס לזה כאל פאנבורד דחוס מאוד, שפשוט מקנה לך את השיוט, הפלואו הזה, לרוץ על הגלים מהר, לעשות קרבים ואסים כאלה, בקטע של פלואו וסול, ולא בהכרח לקרוע את הגל. אז הג'אגד זה תשובה מעולה, לא בהכרח כגלשן קיץ, אלא כגלשן לכל מצב כשהים קטן, ויש לנו ימים קטנים לא רק בקיץ, גם בחורף, כשאנחנו רוצים לרדת לים. הגלשן הזה הופך את הגלישה למאוד מאוד כיפית בים הקטן, ומייצר יותר דרייב כשאנחנו אומרים, יש רוח, יש 30 בהתקפות. הדבר הזה הופך את זה להרבה יותר כיף.